ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מרחק מה מן הים הגדול. היום נביא לכם את חלקו השלישי של ערב הסיפורים, רגעים קטנים עם אנשים גדולים, עיתונאים מספרים על ראשי מדינה ונשותיהם. 75 שנים לעיתון זה זמן טוב לאנשים לבוא, לשבת, לעשות חשבון נפש בעצם, מהו תפקידו של עיתונאי, איך נרקמים הסיפורים סביב מקרה מסוים, איך הופכים מקרה לסיפור, ואיך סיפור מגיע מהמקרה אליכם דרך העיתון. הרי כשאנחנו גם כותבים את הדברים, לפעמים בכתב זה נשמע אחרת. כשאתה קורא, אתה שומע דברים שלא היית קורא אם היית שומע אותם, אם אפשר לסדר את המשפט בצורה הזאת. אבל כן, זה החיים מסובכים. בין הכתב לבין השמיעה, הדברים מסתדרים אחרת. ולפעמים עיתונאי כשהוא כותב הוא צריך לשים לב שלפעמים איזשהו קוצו של יוד עלול לפרש את הדברים שהוא כותב לחלוטין אחרת. מקצוע מורכב מאוד, עיתונאי. ואנחנו נמצאים היום בשלב כזה שהעיתונות נמצאת כמעט בכל מקום. והאנשים הגדולים האלה חשופים. פעם מנהיג לא היה מתוקשר כל כך, כי כדי לתקשר אותו היית צריך להביא אותו ממש אל פני הציבור. היום פני הציבור נמצאים כמעט בכל מקום, המצלמות נמצאות, ההקלטות נמצאות, העיתונאי יודע הרבה יותר ממה שמספר הסיפור יודע. אז אנחנו היום בחלקו השלישי של הערב, כבר נמצאים על הבמה, שמעון שיפר, איתן הבר, נחמה דואק, סבר פלוצקר, שלמה נקדימון, גלעד סגב, הזמר, כולם יחד מביאים לכם את חלקו השלישי של הערב, רגעים קטנים עם אנשים גדולים, על ראשי מדינה ונשותיהם. חולי את הבית, קחו את הבדים, חולי את הכסף, חולי הלומים, השאירו לי את הכוח, לאבד את החושים לרגליים. את הרוח, קחו את המילים, קחו לי את הגיטרה, קחו את השירים, שירו לי את הצבע שמשקף בעומקים שבעיניים. ואת עכשיו נמצאת קרובה, קרובה, קרובה אליי עכשיו. פורסת הכנפיים ומחזיקה אותי, כל כך חמה שנשרפות לי העיניים. אישה מהשמיים, אני לא מוותר, פורסת הכנפיים, אני רוצה יותר, כל כך חמה שנשרפות לי העיניים. קחו את הבגדים, קחו לי את הכסף, קחו יהלומים, שירו לי את הכוח, לאבד את החושים לרגליים. קחו לי את הרוח, קחו את המילים, קחו את הגיטרה, גם תקחו לי את השירים, רק תשאירו לי את הצבע שנשקף בעומקים שבעיניים. נמצאת קרובה, קרובה, קרובה אליי עכשיו. אישה מהשמיים, את מעיפה אותי, פורסת את הכנפיים ומחזיקה אותי, כל כך חמה שנשרפות לי העיניים. אישה מהשמיים, אני מוותר, פורס את הכנפיים, אני רוצה יותר, כל כך חמה שנשרפות לי העיניים. אישה מהשמיים, את מעיפה אותי, פורס את הכנפיים
ומחזיקה אותי כל כך חמה שנשרפות לי העיניים. גלעד סגל, איתן, אתה היית הרבה מאוד עם לאה רבין. היא הייתה, אגב, כשהייתי מנהל תיאטרון גבעתיים, היא הייתה אורחת שלי בהרבה הרבה הרבה אירועים, והיא הייתה באה לפה תמיד לתערוכות, ותמיד קונה אפילו מהאומנים שלפעמים לא היו יודעים, יודעים פחות. ומשלמת. ומשלמת, ומשלמת, ותומכת, ושואלת איך אפשר עוד לעזור, או אולי לקנות עוד תמונה וכך הלאה. זה אני יכול להגיד לך מה המעט שאני מכיר אותה. מאוד מעט. אבל אתה חיית לא נגיד בצילה, אבל איתה. ידידי שיפר היה אומר לך, לא, כמו שאמר תמיד אריק שרון, לא זאת השאלה. והיה עונה על מה שהוא רוצה, אז אני אענה לך רק על מה שאני רוצה. בנושא הזה אני מעדיף כרגע לא לדבר, לא בגלל שאין מה לדבר בשבחה שלה. עשו לה עוול לא קטן בפרסומים עליה. ואם זאת הזדמנות, אז הייתי מבקש, אולי אפילו בשם הקהל, סליחה. עשו לה באמת עוולות נוראיות, אבל לא זאת השאלה. והייתי רוצה לספר לך סיפורים אחרים ששיפר יודע אותם והוא שותק, הוא יכול לספר אותם בשמי. אז אם רק לומר, להוסיף משהו על לאה רבין, ש... גם אותה יחד עם יצחק רבין ליוויתי בכל תקופת כהונותיו. שתי הבלחות. הדבר הראשון, לאה רבין הייתה תאבת דעת. היא קראה ספרות, ספרים. היא אהבה לשוחח על ספרות. הדבר השני זה שוב היחס, וזה אתה רואה באמת בנסיעות עם ראשי המדינה, היחסים בינה לבין יצחק. הרי הם יושבים בשורה הראשונה במטוס, ובאים הדייל או הדיילת ושואלים את ראש הממשלה מה הוא רוצה לאכול, והוא במקום לענות, הוא תמיד נהג לומר, ומה עם לאה? כאילו שלא מתכוונים להגיש לה ארוחה מיד. ואני חושב שאחד הדברים שאני ראיתי, לעומת מה שקורה היום, יצחק רבין ידע לעמוד על דעתו. כלומר, תופעות שאנחנו עדים להן, ואנחנו הערב לא נדבר על כל נשות ראש הממשלה, אולי סיפור אחד על הגברת ראש הממשלה, על הגלידה, אבל אני רוצה לספר משהו על יצחק שמיר שעוד לא דיברנו עליו. על מה? הכביסה. הכביסה, גם על הכביסה אפשר. מה זה, הופך להיות עכשיו ערב של סיפורים כבקשתך? אבל אני רוצה לספר על יצחק שמיר שסיקרתי אותו. אחד הדברים ש... היית עוד בעניין לאה רבין? לא, עם לאה רבין סיימתי, אבל אני רוצה לספר על יצחק שמיר. אחד הדברים שתמיד הפליאו אותי שהייתי בא לראיין את יצחק שמיר, אז עוד הייתי בכל ישראל, הייתי מגיע לדלת ביתו, על המון הרשמי, אחרי שאני עובר איזושהי בדיקה של המאבטחים בפתח, והשעה הייתה 6:50 בבוקר, ותמיד הוא היה מאחורי הדלת, בפיג'אמה, עד שלא נכנסתי פנימה, לא ראיתי אותו. פעם שאלתי אותו, תגיד לי, מה זה הדבר הזה? למה אתה עומד מאחורי הדלת? אז הוא אומר לי, זה מנהג עוד מהמחתרת. הבריטים. מאז שהייתי במחתרת. פגשתי את בנו של יצחק שמיר, את יאיר שמיר, שכיהן בממשלתו של נתניהו בממשלה הקודמת, וסיפרתי לו סיפורים על אביו שהוא לא שמע מעולם. וסיפרתי לו שיום אחד השתתפתי בארוחת ערב, שהתנאי להשתתף בה היה שאתה מדבר הונגרית, כי זה היה לכבוד שר החוץ ההונגרי, ובארוחה השתתף ראש השב"כ המיתולוגי עמוס מנור. הוא יליד הונגריה. שהיה... הוא
הוא יליד הונגריה. גם הוא יליד הונגריה, גם הוא דיבר. כמו שנהג לומר, נגיד בנק ישראל, תמיד הוא היה אומר, אנחנו לא עשינו שום לובי, והגענו. הגענו לא רע, בלי לובי. משה זנבר. זנבר. אז ראש השבק המיתולוגי היה מעסיק של שמיר, ושאלתי אותו, אם היית צריך לאפיין את שמיר, מי הוא שמיר? ואז הוא הסתכל עליי ואמר, בוא אני אספר לך שני דברים עליו. שמיר היה אדם ללא אגו פרטי. כל מה שהוא עשה היה ממוקד רק למען מדינת ישראל. ומה עוד שאלתי? הוא אומר, תראה, כשהיינו שולחים אותו לאיזושהי שליחות, נגיד לחסל מישהו, כשהוא עבד בפריז, תמיד היינו מציעים לו עזרה כזאת, עזרה אחרת, נשק כזה, נשק אחר, הוא תמיד היה אומר, לא, לא צריך, והיה עושה עם שתי ידיים ענקיות, והיה עושה ככה. עמוס מלא אומר, זה מה שהוא אהב. כך הוא רצה לעשות את המשימות שהטלנו עליו. התחלת עם הגלידה. אנחנו לקראת סיום, אנחנו עכשיו, יש לנו את הצ'אנס האחרון, מה שנקרא. אז אני רוצה לספר משהו על אריק שרון. אתה הזכרת אותו קודם, את האהבה הגדולה שלו ללילי. אז אחרי שלילי נפטרה, היה לו המון זמן בסופי שבוע. הוא לא היה נשאר במעון הרשמי, הוא היה יורד לחווה, לחוות השיקמים. הוא היה מבקש, לא רק ממני, אני מניחה, לימים הבנתי שהם הרבה מאוד עיתונאים, הם מאוד אנשים. גאולה כהן, למשל, הייתה שולחת לו פקסים עם כל מיני הערות על מה שהוא עשה במהלך השבוע, והוא היה או מתקשר אליה או שולח לה פקס בחזרה עם הערות על מה שהיא כתבה לו. אז הוא היה מבקש ממני להתקשר אליו בשעה 14:00, ואז הוא היה עונה לטלפון, לא אף אחד אחר, לפעמים גלעד היה עונה, עומרי גר אז בתל אביב, הוא היה מתחיל לתאר את יפי הפריחה ואת ההמלטות ואת מה שקורה, ולא מדבר פוליטיקה. זאת אומרת, אם היה ניסיון לגעת בפוליטיקה, הוא היה מנפנף אותי. כלומר, הוא לא היה מוכן לדבר על דברי חולין בשבת. אף פעם לא השתתפת אף פעם בארוחות כאלה ואחרות בחווה? דווקא כן יצא לי להשתתף בארוחה, להיות מוזמנת. שיטלר למשל להשתתף בהרבה ארוחות כן, כאלה. כן, לא, אבל זו הייתה ארוחה. עומרי התמודד על מקום ברשימת הליכוד לכנסת, וביקשו ממני לעשות איתו כתבה, והצעתי שאני אבוא לחווה ונעשה את זה שם. ואז אמרו, תבואי בסביבות 11 בבוקר, 10:30 בבוקר. הבאתי איתי את הבת שלי שמאוד רצתה גם להכיר את ראש הממשלה. ואנחנו נכנסים לחווה, ובמטבח, אם אינני טועה, יש לי את התמונה בראש, נדמה לי שהארונות שם הם בצבע כחול, אבל יש שם גם המון כלי אוכל ארמנים כאלה, עם קישוטים ארמנים, נכון? אתה היית שם גם המון פעמים. והשולחן היה מלא כל טוב. מה לא היה שם? באמת, זה כאילו, אין סוגי דגים שלא היו על השולחן. ואריק שרון שם את המפית הלבנה הגדולה שהוא היה תוקע בחולצה פה כדי לא להתלכלך עם הבטן הגדולה שלו, כך גם עומרי. והם אכלו, כלומר, אני הייתי צריכה לכתוב ולשאול שאלות. הבת שלי בכלל הייתה בשוק ממה שקורה שם. והם התנהגו נורא בנימוס לאוכל ואחד לשני. אתה מוכן בבקשה להעביר לי את? האם טעמת כבר מה? ועברה חצי שעה, שואב אבק היה שם. כלומר, הם שאבו את הכל, לא היה שום דבר על השולחן. זה היה מראה מדהים. ולאחר הארוחה הטעימה כנראה, כי היה להם טעים, יצאנו והוא עשה לי ביקור בחווה שמה, והראה לי את העגלים ואת הכבשים ואת הפרות ואת הכלבים. גם את עברת את התרגיל הזה. איך, מה? לא, אני שואל, גם את עברת את התרגיל הזה? אמרתי שזה לא רק אני, שזה היה לעוד עיתונאים שהוא הזמין אותם גם לחווה, אבל אני חוויתי את זה, וזה נורא, אתם יודעים, זה היה אני מאוד מתחיל מרגש. לחשוב, אני מתחיל לחשוב שזה אידיוטי להיות שחקן בתיאטרון, או מרצה באוניברסיטה, או מספר סיפורים. צריך להיות עיתונאי כדי לחיות טוב. לא יודעת אם לחיות טוב, אבל לחיות מעניין. זה שני דברים שונים. טסים, מגיעים,
אוכלים. אתה לא רוצה לטוס לנסיעות כאלה של יומיים לארצות הברית. אתה ממש לא רוצה. אני עשיתי את זה פעם לסין וליפן, 4 ימים, הלוך חזור, זה סיוט. זה לא תענוג גדול. אני יודע שביום ראשון, או אולי... אין לי טישוס לבכות. או אולי מיד אחרי החג אנחנו גם נשמע מסמדר פרי, איפה היא נמצאת, אתם תקראו על זה בעיתון כנראה, ואז נדע בעצם כמה ימים היא הייתה מעכשיו עד מתי שהיא הולך לכתוב. כן, שלמה. כשיצחק שמיר נתמנה להיות ראש ממשלה אחרי הפרישה של מנחם בגין, אז נתבקשתי על ידי ידיעות אחרונות ללוות את כניסתו של ראש ממשלה לתפקיד. הייתי צמוד אליו במשך 5 ימים. בישיבות כאלה, בדיונים אחרים, אבל אחד התחביבים הגדולים שלו היה הליכה. טיול, כל יום ללכת שעה, שעה וחצי, אז היינו יוצאים בערך ב5 או ב6 בערב בירושלים, עושים סיבובים, הוא הלך במהירות עצומה, בקושי האנשי ההבטחה הצליחו להשיג אותו, ואותי עניינה שאלה אחת. תמיד היו מספרים עליו שמאז התקופה שלו בלחי, ודרך אגב הוא היה איש מוסד הראשון עד היום, שנהיה גם ראש ממשלה, הוא תמיד הולך חמוש בסכין, פגיון, איזשהו סכין. ואז אמרתי לעצמי, אני אבדוק את זה בהליכה שלנו, כי זה מוחזק בגף. ותוך כדי ההליכה אני מעביר את היד על הגף שלו, ואין שם שום סכין. אבל אנשי מערך הביטחון התנפלו עליי, אני חשבתי שבעוד רגע אני איננו. כן, איתן. הסכין תהיה עליך. אני מוכן לספר סיפור אחד על לאה רבין. ללאה רבין הייתה ידידה שלא נקוב בשמה עכשיו. אולי 25 קילו כל הדבר הזה. לא ראיתי דבר כזה רזה בימי חיי. יש כאן כאלה שיודעים את שמה, אני לא רוצה לפרט. יום אחד בניו יורק אומר לי האחראי, קולונל אמריקאי, הגברת, חברתה של לאה רבין, לא תוכל לנסוע איתנו במטוס הרשמי לוושינגטון. אני ניגש אליה, אומר לה, תראי, הקולונל אמר שאי אפשר לנסוע, תעזב, תעזב, יהיה בסדר. אני נשבע לכם, כולה, עוד לא ראיתי דבר שדוף ושזוף אגב, אבל גם שדוף, בצורה כזו, אולי 25 קילו, 30 קילו, זה כבר, אני מגזים. אנחנו מגיעים לשדה התעופה, נכנסים למטוס, הוא עושה לי, באמריקה אין חוכמות. היא נכנסת, הידידה. מתיישבת, אנחנו סוגרים את הדלת, הכבש המטוס עולה, והמטוס מתחיל להתניע. ואתה מכיר, אולי אתם מכירים, אני מניח, כשמטוס מתחיל להמריא, הוא מנסה להמריא, הוא מתאמץ נורא, מתאמץ, לא זז. ואז ניגש אליי הקולונל האמריקאי, אומר לי, המטוס לא יכול לזוז. אני אומר לו, אולי תברר מה קרה, אולי תברר. הוא נכנס לתא הטייס, יצחק רבין היה אגב היחיד שקיבל מטוסים מצבא ארצות הברית, מכל ראשי ממשלות ישראל למיטב ידיעתי. הוא חוזר מתא הטייס, אומר, הטייס אומר, overweight. overweight? לא ראיתי דבר כזה בחיים. מזוודונת קטנה שוקלת הרבה יותר ממנה. עוד פעם המטוס מתניע ועושה רעש עצום, עצום. ואנחנו, העיתונאים לא היו, ואני ניגש לקולונל ואומר לו, ואם האוברווייט יצא מפה, הוא יוכל להמריא? הוא אומר, אני אשאל את הקברנית. הוא ניגש, נכנס לקברנית, הקברנית אומר, אני אנסה. קודם כל, תוריד את האוברווייט. אני אומר לו, טוב,
ניגש ללאה רבין, אומר לה, גברתי, החברה שלך צריכה לרדת עם המזוודה שלה. שעה וחצי עד שאתה מוצא את המזוודה ואת הכל, כל הפרטים, והיא יורדת, והמטוס ממריא. אני קורא לה, כל הנהל האמריקאי אומר לה, אומר לו, תשמע חביבי, תאמין לי, כל התירוצים בעולם אני מוכן לקבל. על אוברווייט זה לא בא בחשבון. אז הוא אומר, גם אני אמרתי את זה לקברנית. איתן הבר. חברים, אם אני הייתי שואל אתכם שאלה בעניין הזה של יחסים בין ראשי ממשלה, שרים... תשאל את שיפר איך חטפנו אותם באוויר. את מי? עשינו חטיפה. אתה חטפת ראש ממשלה באוויר, שיפר? הסיפור הזה קשור לנסיעה למרוקו. זה היה לסין, אבל זה גם היה למרוקו. כשסידרתי אתכם והמתנתי לכם במרוקו, והעיתונאים חשבו שהם נוסעים הביתה, ובדרך למרוקו, מיד לאחר החתימה על הסכמי אוסלו, הודעתם להם שבעצם לא נוסעים לארץ, אלא נוסעים לרבת. נכון, נסענו לרבת באמת. נכון, ואני חיכיתי לכם ברבת. אוקיי. אבל לא טסנו לרבת, נסענו במכוניות לרבת. אתם נחתתם, נחתנו כולנו, אני הרי הגעתי לשם יום לפני כן לקזבלנקה, זה בימים שאנחנו לא ידענו בעצם מה בעצם קורה, אף אחד לא ידע שהדברים האלה קורים. לא, זה היה כנס כלכלי, זה לא היה כנס כלכלי, זה היה מיד לאחר החתימה על הסכמי אוסלו באותו יום, והכוונה הייתה להראות בעצם לישראלים שההסכם הזה מביא איתו גם פריחה ביחסים עם מדינות מוסלמיות, ערביות, ואני באותו בוקר קיבלתי ממקור הודעה שראש הממשלה ושר החוץ יטוסו לפגישה עם המלך חסן השני, ולפני שהם הגיעו אני הצלחתי להיכנס בעזרת השירותים החשאיים של מרוקו, הגנרל אל-קדירי, ולהמתין לישראלים שם, ובעצם העיתונאים נחטפו, ומאז למדתי הרבה דברים. אחד הדברים שלמדתי, כאשר הייתי בקזבלנקה, אחרי זה תמיד הייתי אומר לדוד לוי, תפסיקו לילל, אני מכפר קטן בהונגריה, עד היום אין שם שירותים, אז מה אם גם בקזבלנקה אין לכם? גם שם עדיין זה לא מה שאתם מתארים. אבל זה כמובן קשור לסיפור של חטיפת העיתונאים. העיתונאים לא תמיד יודעים, ותמיד כדאי לנו להיות ספקנים גדולים, ולא להאמין שאנחנו יודעים את הסיפור האמיתי. אם הייתי שואל אתכם, איך מסדרים את היחסים האלה, וזה לסיום המשפטים האחרונים שלכם בערב הזה, איך מסדרים את היחסים בין הסחבקיות הזאת, כמו שאתם רואים, הולכים במזנון של הכנסת, אהלן, כיפק, מה העניינים וכל זה, כשאתם בעצם נמצאים בצד השני של המתרס, אתם בצד של הביקורת, אתם בצד של הדיווח, אתם לפעמים גם מדווחים על דברים שאותו ראש לא רוצה שידווחו, ואתם חייבים את היושר העיתונאי הזה ואת היושר האינטלקטואלי הזה כדי לדווח. איך מסתדרים עם כל הדבר הזה? מצד אחד אינטימיות, מצד שני יחסים רשמיים לחלוטין. יש פה איזו דואליות כמעט מטורפת. סבר. כן, יש פה דואליות, ואני רוצה לספר משהו מתקופה קצת יותר קרובה אלינו. אתה נדמה לי דיברת על נשיא בכלא, יש גם ראש ממשלה בכלא, אז... יש גם שר אוצר בכלא, יש לנו את כל המערכות. אין לך סיפור. יש לנו גם ראשי ערים בכלא, יש את כל התפקידים בכלא, הכל מסודר. אז... אפשר להקים מדינה בכלא. ממשלת צללים. לא צריך להגזים בשעתו, כ-150 חברי פרלמנט איטלקי ישבו בכלא, יש מדינות יותר גרועות. אם כי הצירוף של נשיא וראש ממשלה הוא די נדיר, תולדות העמים. אז אותו ראש ממשלה, כשהתמנה לראש ממשלה, מינה
לשר האוצר שלו, אדם שידיעות אחרונות כבר אז ניהל נגדו תחקיר עיתונאי, ניהל תחקיר עיתונאי מאוד מקיף בענייניו. וכשהאיש, אותו שר אוצר, שאני ארשה לעצמי לכן אותו גנב, כי זה מה שבית המשפט כינה אותו, כאשר אותו שר אוצר גנב מונה לשר אוצר, הרשיתי לעצמי לכתוב בידיעות אחרונות שהמינוי הזה הוא חרפה לעם היהודי, לא רק חרפה למדינת ישראל. וראש הממשלה הזמין אותי לשיחה, וזאת היה מאמר חריף מאוד ביום שישי, פתיחה. וישבנו, דיברנו על כל מיני נושאים, לא לעניין, וכבר בצעתי מהמשרד, הוא עצר אותי ואמר לי, בכל זאת, הסבר לי, למה כתבת מה שכתבת נגד הירזון, שהוא איש ישר? אמרתי לו, אדוני ראש הממשלה, אנחנו, ואמרתי זה בסמכותו המלאה של עורך העיתון, לא הייתי עושה את זה בלי ידיעתו, אמרתי לו, אדוני ראש הממשלה, אנחנו מנהלים, יש לנו תחקיר עיתונאי גדול מאוד בנושא הזה, ואני אומר לך שלא רק אתה תצטער על המינוי, אבל כל המדינה תצטער עליו, אם אתה עוד יכול לחזור בך, אנא חזור בך. ואז ענה לי אותו ראש ממשלה תשובה שכמו שאמרו פה חברים בהקשרים אחרים, לא אשכח אותה, הוא עשה תנועת יד כזאת ואמר, אתם העיתונאים. וכך נפרדנו. כעבור זמן מה, אותו שר אוצר נשא נאום, פתיחה בכנס מאוד ידוע שלנו, כנס קיסריה. היה בירושלים, מלון, לא זוכר, זה לא היה בקינג דיוויד, זה אף פעם לא היה מלון יוקרתי, היה מלון. נאום פרוגרמטי, מה אני אעשה כשר האוצר? הוא חולק לכולנו הנאום, בסדר. לא משהו שהסכמתי איתו, אבל גם לא משהו שהייתי צריך להתנגד לו באופן מובחק. כולנו מחכים אחרי, לפני מנה האחרונה, אבל אחרי מנה עיקרית, לא זמן טוב לנאומים, ואז מתחיל לדבר אותו שר אוצר, והוא אומר, אבל אני רוצה לומר לפני הנאום עוד כמה דברים. מתנהל נגדי מסע על ידי העיתון ידיעות אחרונות, ועוד ועוד ועוד, התקפה באמת ברוטלית לגמרי, וכל זה מאינטרסים, ואני יודע, ומאיימים אליי ועל בני משפחתי, ובסוף הוא אומר, ועד לראש הממשלה הגיעו בעניין האיומים. אני נעשיתי לבן, ובכל זאת, גם אלה שישבו ספיגי, ראשי האוצר, ראשי בנק ישראל, לא הגיעו מה קורה. ויצאתי מהאולם, חשבתי להגיב, לא להגיב, הרמתי טלפון לעורך הראשי של ידיעות אחרונות אז, ואמרתי לו, מה עושים? הוא אמר לי את המשפט המצוין, אמר, סבר, תעזוב, מערכת המשפט כבר תטפל בזה, ואכן היא טיפלה. סבר פלוצקי, אני מוכרח סיפור קצר מאוד בעניין הזה, כי זה קשור. לובה אליה ואני הקמנו גוף כדי לתמוך באמיר פרץ בתקופה כדי שיהיה יושב ראש מפלגת העבודה והצלחנו, הוא הפך להיות יושב ראש מפלגת העבודה ואז הנה הולכים לממשלה והבן אדם אוטוטו שר ואני מקבל טלפון באמצע ההופעה, אמיר רוצה לדבר איתך דחוף, אז אני יוצא החוצה מההופעה, אמיר מה קורה? הוא אומר תשמע אנחנו דיברנו איתם, אני הולך להיות שר האוצר, על זה דיברנו, לא? דיברנו שאני אהיה שר האוצר, ולא נותנים לי. אתה יכול להגיד לי, מה קורה פה? אמרת לו, מה מציעים לך? הוא אומר לי, מציעים לי שר הביטחון. אמרת לו, אלוהים ישמור, תגיד לי, רגע, אני לא מבין, רק רגע. מה זאת אומרת, למה לא נותנים לך את מה שהבטיחו לך? אז אני לא יודע, אמרת לו, אתה יודע מה? כנראה שהם גנבו ביחד. הוא אומר לי, אוי, אל תגיד, תעזוב, הטלפונים מצוטטים, אל תדבר ככה. אמרת לו, אתה יודע מה? לא יכול להיות אחרת. כנראה שהם עשו משהו ביחד, זה לא יכול להיות הגיוני. דיברנו, עשינו, אמרנו שזה מה שיקרה, אתה תהיה שר האוצר. אתה יודע מה? תהיה שר הביטחון. אולי אתה תביא את השלום, אני יודע מה. את שר רעה מאוד נתת לו. אני לא נתת לו את העצה. שני המינויים לא היו מוצלחים במיוחד. זה כבר היה סגור כשהוא כבר צלצל. והדבר שצלצלתי ללובה, אמרתי לו, לובה, מציעים לאמיר להיות שר הביטחון ולא שר האוצר, אבל אנחנו סגורים על שר האוצר. אז הוא אומר לי, אני לא יודע מה להגיד לך, אתה יודע מה?
בוא נעבור את זה, בוא נעבור את זה, נראה מה יהיה. הלכה, מה שנקרא. אתה כנראה צדקת בעניין הזה, משהו קרה מאחורי הקלעים, ואף אחד לא ידע מהו. זה כנראה אחת הסיבות. איתן, איך אתה מסתדר עם החיים, עם כל האנשים שאתה נמצא איתם מצד אחד בחברות, מצד שני אתה עיתונאי? אני לא מסתדר, ועד עכשיו לא הסתדרתי, ויש לי בעיה קשה מאוד בתחום הזה, וכולם יודעים אותה. אני גם חבר של כולם, אני הרבה מאוד דברים לא מפרסם, ואני משלם את המחיר. אבל כל מי שיגיד לך שאפשר לנהוג אחרת, אני חושב שהוא טועה, אבל אם הוא לא טועה, העיתון ניזוק. אפרופו איתן פעם אמר לי, עיתונאי טוב כותב הרבה פחות ממה שהוא יודע, רוב העיתונאים כותבים יותר ממה שהם יודעים. זוכר את המשפט הזה, איתן? אני רוצה לסיים רק במשפט אחד. הטיסה היחידה ששיפר לא הצטרף אליה. היום הם טסים 100-140 איש במטוס. אנחנו טסנו פעם לסקנדינביה, שני אנשים ומאבטח אחד. ככה היינו נוסעים. הרבה פעמים נסענו בצורה הזאת. שני אנשים וזה הכל. יום אחד אנחנו מגיעים לזה, קוראים לזה טיסת יוניפיל, טסנו לכל המקומות הללו. היינו בסכסוך קשה מאוד עם יוניפיל, והגענו לפינלנד, והיינו צריכים להגיע לקופנהגן. השגריר בקופנהגן כל כך הכעיס אותי, לא רציתי לשמוע אותו בכלל. כשיצאנו לדרך, אמרתי לו, אנחנו טסים לקופנהגן, נתראה בעוד שעה, שלום. כמעט אמרתי לו עוד כמה מילים לא מנומסות. והייתי בטוח שזה סדר, שאל אותי הטייס, לאן טסים? אמרתי, קופנהגן, תטוס. אנחנו טסים לקופנהגן, אנחנו נוחתים, קורא לי הטייס, בשקט כשהמטוס מתגלגל על המסלול, הוא אומר, תגיד לי, אתה בטוח ש-200 ילדים ינופפו פה בדגלים ו-12 ניידות משטרה? אמרתי, ככה אמרו לי. הוא אומר, לא מובילים אותנו לאיזה מסלול חשוך וצדדי? אמרתי, זה בטח סידורי הביטחון. מביאים אותנו למסלול חשוך וצדדי, אני אומר ללאה רבין וליצחק רבין, חכו במטוס, אני אבדוק מה קרה, קורה פה משהו. מגיע טנדר עם בחורה נחמדה, ושואל, היא שואלת, אתם צריכים דלק? איזה סוג? אני אומר לו, גברת, במטוס כאן יש שר הביטחון של מדינת ישראל, אז הוא היה ידוע מאוד בגלל פעולות הטרור. את יכולה להביא אותי לטרמינל שם ואני אבדוק מה קורה? היא הביאה אותי לשם, רצתי מהר, היא הכניסה אותי באיזה כניסה צדדית, רצתי מהר, אני רואה איזה שוטר דני גבוה כזה, תמיד כולם אצלי גבוהים, אני שואל אותו, אני אומר לו, תראה, אני עוזר שר הביטחון הישראלי. שר הביטחון הישראלי נמצא כאן, הוא עושה לי ככה, יש לי 10 משוגעים כמוך ביום. ככה אני פירשתי את מה שהוא אמר לי בדנית. ראיתי תחנת משטרה ממול, הגענו לשם, סיפרתי, מפקד התחנה התייחס את זה ברצינות. הושיב אותנו על יד שולחן עם שעוונית מלוכלכת והרבה כוסותי ואמר, איפה שר הביטחון? אמרתי, ניסה להביא אותו. אנחנו נוסעים להביא, רצים במדרגות, אני רואה בתור לביקורת הדרכונים, לאה ויצחק רבין עומדים בתוך הפקיסטנים, האפגנים, ביקורת דרכונים. שלפנו אותם משם. זה לא פורסם בשום עיתון אגב. שלפנו אותם משם ואז התקשרנו לשגריר. התברר שהיינו צריכים לנחות במרחק כ-200 קילומטר משם בבסיס צבאי. מיהרנו נורא, מי שהכיר את יצחק רבין יודע שהדייקנות אצלו הייתה סוג של טירוף כמעט.
היינו צריכים להופיע לקהילה היהודית בבית כנסת בקופנהגן. הזמן רץ, הם הגיעו בסוף השגריר וכולם, ובאמצע האירוע בבית הכנסת היהודי מביאים עיתון של יוצא רק למחרת, הכותרת, הישראלים מרמים אפילו את עצמם בתחום סידורי הביטחון, תראו לאן הגענו. הראינו את זה ליצחק רבין, שיהיה מבסוט, לפחות יצא כותרת לא רעה מהסיפור הזה. מסתכל ואמר, תעזבו, זה הסיפורים שאתם מוכרים לעיתונאים. זה היה נכון דרך אגב. איתן הבר. שלמה. אני הייתי יועץ לתקשורת בשנתיים די קריטיות, לראש הממשלה בגין, בשנתיים די קריטיות של השלום עם מצרים, זה היה חוויה אדירה. אבל בעצם כיועץ תקשורת, יש דברים שאתה צריך, חייב, למנוע את פרסומם מעיתונאים, מחברים שלך מיום אתמול. והיה לי ויכוחים, התנהלו ויכוחים עם הרבה עיתונאים, מה מותר, מה אסור, גם בשיחות עם ראש הממשלה. טוב, גמרתי את תפקידי, עברו שנתיים, ואני חוזר לעבודתי העיתונאית בידיעות אחרונות, ובאתי עם איזה שאלו, הליך מחשבתי שונה, איך אפשר לפרסם דברים נהדרים, טובים, אבל אתה יודע שפרסומם עלול איכשהו לגרום נזק, כי המון ידיעות גורמות נזקים, אין מה לעשות נגד זה. איך חיים עם זה? איך חיים עם דבר כזה? איך חיים עם זה שאתה עושה נזק למישהו, ולפעמים אפילו נזק שלא חוזר יותר, זהו. אני הולך לספר, לא הפיך. אני הולך לספר עכשיו דבר היום. קיבלתי סטנוגרמה של שיחה בין שגרינו בוושינגטון, אפי עברון, אפרים עברון, עם דוברינין, שהיה אז שגריר ברית המועצות בוושינגטון, והיחסים לא היו תקינים בינינו, ואפי עברון ניסה להחזיר את מערכת היחסים לתקנה, והייתה ביניהם פגישה באיזשהו קוקטייל, והם נכנסו לחדר צדדי, וסיכמו, ומגיע אליי כל הדיווח של אפי עברון, מגיע אליי במלואו. זה סיפור יוצא מן הכלל, ואני מת לספר אותו, ומה עושים? לספר אותו בצורה שלא תפגע ביחסים. ומה אמר? היה לי טור ביום שישי, אמרתי, אני אהפוך את זה לסיפור עיתונאי בתוך טור. לא כותרת ראשית בעיתון, לא ידיעה מרכזית, אלא כזה סיפור מאחורי הקלעים. כאן ימה כאן. ואני מפרסם אותו, איזה 200 מילה, 250 מילה, אני מפרסם אותו, וכעבור שעתיים מהרגע שהעיתון יוצא החוצה, אפי עברון מטלפן אליי ואומר לי, מה עשית לי? אני אומר אותו, מה עשיתי לך? הוא אומר, אתה יודע איך שדוברינין עלה עליי, איך הוא צעק עליי בטלפון? הוא אומר, השיחה הייתה צריכה להיות בינינו, איך זה כבר התפרסם בעיתון תל אביבי. ללמדך ששום דבר א' לא יכול להישמר בסוד, אבל אני חושב שצריך לחשוב... במיוחד אם אתה מדבר עם עיתונאי. לפעמים על דברים שהם נראים סיפורים טובים והם גורמים נזקים, אין מה לעשות. אבל פה אני מוכרח לספר סיפור אחד על שמעון שיפר. קצר. זה מרתק. שמעון שיפר היה בימים ההם כתב כל ישראל ענייני חקלאות, ואריק שרון היה שר החקלאות, ואני יושב בחדרו של ראש הממשלה, 5 דקות לפני השעה 9, עומדת להתקיים ישיבה של ועדת השרים לענייני התיישבות, שבימים ההם הייתה לה חשיבות רבה מאוד. השעה 8:55, ופרץ איזה ויכוח ביניהם, ואריק שרון אומר לראש הממשלה, אני לא מגיע לשבת בראש הישיבה, 5 דקות לפני. אז אומר לו בגין, טוב, אז אני כראש ממשלה עולה לשבת בראש הישיבה, יש לי את הזכות לעשות את זה. וראש הממשלה עולה למעלה, ואני פותח את הרדיו, ובשעה 9, כמה דקות אחרי זה, אני שומע דיווח של שמעון שיפר על השיחה שהייתה כמה דקות קודם לכן, בין ראש הממשלה לבין אריק שרון. דבר מדהים, כי אני מצד אחד עד לדבר, ומצד שני, אני לא יודע מי ישב בלשכה של אריק שרון.
וראש הממשלה יורד מהישיבה, ואני מספר לו את הסיפור הבא. אז הוא מרים טלפון לאריק שרון ואומר לו, איך שיחה בינינו כל כך מהר דלפה, יצא החוצה? אז הוא אומר, אני מסרתי, אבל אני מסרתי רק את מה שאני אמרתי לך. שלמה נקדימון. זה ערב לזכרו של שיפר? נחמה. בנימה טיפה פחות מבודחת ויותר רצינית, המשוואה בין עיתונאים לבין פוליטיקאים במקרה הזה, או בין כל מושאי הדיווח שלנו, היא משוואה ידועה. היחסי כוחות ידועים, אנחנו צריכים אותם, הם צריכים אותנו. אני, הם לא חברים שלי, יש הערכה הדדית, אני מקווה, אני מעריכה את מי שאני מעריכה, אני מקווה שמעריכים אותי, אני לא חברה שלהם, ואני אבל לא אהסס לכתוב שום דבר עליהם, כל עוד הוא נכון ומגובה. הם לא חברים שלי, הם לא יהיו אצלי בבית, אני אבקר אצלם בבית, אני לא חושבת שאי פעם פוליטיקאי היה אצלי בבית, מעולם לא. אני אצלם בבית רק אם אני צריכה לראיין אותם, והם רוצים שזה יהיה אצלם בבית. אתה יכול להיות איתם חבר טוב, אתה חבר במובן המשימתי. המקצועי. המקצועי לחלוטין. זה לא מנע ממני, כשהייתי למשל כתבת כלכלית בירושלים, הייתי הולכת עם, תמיד ידעו שקר לי מאוד, הייתי הולכת עם מעילים גדולים, ולא הפריע לי לעבור במשרד האוצר במשרדים, ואם הייתי רואה איזה מסמך מעניין, לקחת אותו, לשים בתוך המעיל. זאת אומרת, לא ספר. זה מה ששיפר עשה פעם אצלי. כן, כאילו אנחנו יודעים גם לעשות את זה, יחסי עבודה שהם עם כבוד הדדי, אתה עושה את העבודה שלך, והם יודעים שאתה עיתונאי, והם יודעים שאם תרצה אתה תיקח להם את המסמך, והם עושים את עבודתם, והם משתמשים בנו, ואנחנו משתמשים בהם. נחמה דואק. שמעון שיפר. במשפט אחד אני אצטט את חברי, אמיתי היקר, נחום ברנע, שקרוב ל-25 שנה אנחנו עובדים ביחד וחולקים סודות ותדריכים, וכתבנו הרבה שנים. הוא תמיד נהג לומר לי, ועדיין הוא אומר, שברגע שאנחנו מגיעים למקלדת, החוב היחיד שיש לנו זה החוב כלפי הקוראים. להם אנחנו חייבים לספר סיפור, לכתוב את האמת ככל שאנחנו יכולים, ואני מאמץ את הדברים האלה, ואני גם מאמץ את מה שאמר לפניי איתן הבר, זה בלתי אפשרי. אנחנו מדינה מאוד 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 קטנה, והיחסים כאן בין מושאי הסיקור שלנו, המקורות שלנו, לבינינו, הוא כזה שמאוד קשה לשמור על זה. שמעון שיפר. אנחנו רוצים להגיד תודה רבה לתיאטרון גבעתיים ולצוות תיאטרון גבעתיים, לעיר גבעתיים ולעומדים בראשה, אלה שעושים לנו כאן את הפסטיבל. אני רוצה להגיד תודה רבה מאוד לאנשים שבעיתון עזרו לנו מאוד, לציון פרץ, להדס קליין, למרב אתרוג, לאורית יצחק, ולעורך הראשי לרון ירון כמובן. אנחנו רוצים להגיד תודה לאנשים אשר על הבמה, לסרב פלוצקר, לאיתן הבר, לשלמה נקדימון, לנחמה דואק, לשמעון שיפר, ויחד איתכם נקשיב לשיר האחרון של גלעד שגב יחד עם יניב טייכמן. בבקשה. מילים של נתן אלתרמן. מאפור להם באנו יחד ברכבת יום שישי, יש לי דג מלוח בצלחת ותסרוקת לראשי, ועליי סמלת שבת עם ארנק שלו בידים, כמה זה נחמד. יהודה הבטיח לה שנשמור לה אמונה כמו לפני החתונה. ירח
הדבש לפני החתונה, זה פתח אחרי הדבש. החתן רוצה להיות לאבא, בן מחנה לדרש. חנה אמרה לו פן, זה לגמרי לא יפה, לא עובה ולא ארצה. אם תרצה בן או בת, נחזה לך לבד, כי חופש פעולה לפרט. הבן הביאו אל הרבי ויאמרו לו רבי כך. היא אומרת זה לא שלי, והוא אומר זה כן שלך. אז הרבי התענן, שניהם מכחישים בבן, זה דבר לא ייתכן. נחכה עד שיגאל, אז אותו מפי נשאל מאין באת מנובל. היי, תודה רבה.